אז ההורים והסבים כבר לא כאלה צעירים כמו פעם. איך אפשר לעזור להם על מנת למנוע צרות עתידיות? הוציאו מהבית שטיחונים מכל סוג. הם עלולים לגרום לנפילות ולפציעות מיותרות בהחלט. מעקה עזר במקלחת ובשירותים יכול למנוע החלקות ונפילות מביכות ביותר. גם אם סבתא לא מוכנה לוותר על נעלי הבית שלה, דאגו שתנעל נעלי ספורט או נעליים סגורות על מנת למנוע החלקה. מקל הליכה זה לא בושה. הסבירו למבוגר כי כל נפילה בגילו יכולה להיות מסוכנת מאוד. אנשים מבוגרים נוטים ללכת לאיבוד בזמן. דאגו לשים בבית שעוני קיר גדולים ולוח שנה כדי שישארו בעניינים. כמו כן, דאגו שבארנקם יימצא פתק עם כתובת ומספרי טלפון של קרובים למקרה של בלבול. שגרה היא לא דבר רע. פעילויות קבועות בימים קבועים גם הן דרך טובה להיות מחוברים. שימו לב לתאריכי התפוגה של התרופות. ארון התרופות עלול להפוך לפצצת זמן מתקתקת. כל חייהם הם שמרו עלינו, עכשיו הגיע הזמן לדאוג גם להם. יש לכם שאלות נוספות? בואו לבקר ולשאול באתר שלנו או בעמוד הפייסבוק.